אמר שקשה לדבר אחרי זה. זה הבכור שלכם? לא, זה הרביעי. הבכור זה הבן מהסוף? הרביעי. אחד לפני הסוף. טוב, הבת אז שלו שיר אני קצת אדלג בעצם לפעמים, בת מצווה. אני מניח שהרבה מכירים. שתלתם ניגונים בימי ואבי. ניגונים מזמורים שחוכים. יותר לאט. מי שיהיה בשקט ישמע. גרעינים נסם לבבי, עתה הם עולים וצורכים. ניגוניך אבי ושירייך עמי, ודבקי נאורים ושבים. הנה האזין שיר ארצי הרחוק, אביע פלאם עלי בת. הנה תזהר לעבדי מרחוק, איכה וזמירות של שבת. הקצר. עירית אהובה, שתלתם ניגונים בי אמי ואבי. בצבא יצא לי לא פעם ולא פעמיים להציג אותך לחברים. זה היה בכל מיני מקומות, אם זה היה בבה"ד 1 או בסיום קורס בתור מ"פ שאירית פשוט הייתה מגיעה ביחד עם ההורים שלי ומלווה לכל טקס בצבא, והייתי צריך להסביר לחברים למה דודה שלי מגיעה, ותמיד הייתי מסביר שאירית היא לא רק דודה, היא כמו אמא שנייה. אז אני מרשה לעצמי לצטט את השיר הזה. הזיכרונות אלייך מגיעים לא פעם בשבתות ובחגים, כשאני נזכר בחגים המשפחתיים שלנו יחד ובשבתות. כל פעם שאני שומע את יהודית רביץ שר את השיר ניגונים, אגב, מומלץ עוד מעט נשים את הביצוע שלה, אח שלה. אני חושב על איכה וזמירות של שבת. אני ממש זוכר את זאב שר את שירי השבת, המנגינות הישנות והקבועות והיפות. הוא היה יושב בראש השולחן, אירית לידו, קרוב למטבח, ואירית לא תמיד הייתה מרוצה מבחירת השיר או מהטיימינג, אבל אותי כאורח ותמיד נורא הצחיק. משהו בזיכרון הזה מרגיש לי כחיבוק חם ואוהב. מאוד אהבתי לבוא לשבתות אצלם. תמיד הספה שלהם הייתה כמו מחבקת, האוכל היה טעים. וחוויות הילדות שלי ממש מלאות בשבילי רמת גן ברחוב הבילויים. אם זה היה בתפילת ליל שבת בבית כנסת הגדול, שלצערי לאט לאט הלך והתרוקן, אם זה תפילת הליל בליל הסדר, אם החזן היה מעריך שם בהלל בזמן שאנחנו היינו חוזרים אחרי שבועיים עבודה בחנות של אבא להגיע לליל הסדר ומחכים כבר להגיע לאוכל של אירית והחזן שם היה מעריך, אז היינו צוחקים על זה. כמובן ספירת העומר הראשונה ברחבה מחוץ לבית הכנסת, אם הספקתי להגיע בזמן, ואם חס ושלום אכלתי יותר מדי עוגת מצות שאירית הייתה מכינה תוך כדי החג, והייתי לא מספיק להגיע למניין המוקדם, אלא רק למניין המוקדם שהיה שם בחוץ. זה ממש חוויות שיש לי מאירית. כשחזרנו מבית הכנסת בליל שבת, תמיד מצאנו בית מלא בכל השכנות, כאילו כל רחוב הבילויים היה אצל אירית בבית. ולא פעם חשבתי לעצמי שבזמן שהייתי בתפילה פספסתי את החלק המעניין באמת. והחיוך של אירית תמיד מלווה בכל תמונה ותמונה. חיוך שמח ויש בו אפילו, הייתי אומר, מעט מן השובבים. הרבה פעמים אלעד, ובעקבותיו כולנו היינו שואלים את אירית בכל אירוע שהייתה מגיעה, אני שואל אותה, מה את קשורה? ואירית פעם לא הייתה נלכת, זה היה נורא מצחיק אותה. והאמת שאירית היא הייתה הקשר. היא תמיד הייתה יוזמת ומזמינה, מארחת, נוכחת, מגיעה לכל מקום. בדיוק עכשיו הערב הסתכלתי על ההתכתבות האחרונה שלי עם אירית, וראיתי שההודעה האחרונה שיש לי מאירית זה אתם מוזמנים לסעודה שלישית ב-4, מחכה לכם, או משהו בסגנון הזה. זה, כזאת הייתה אירית. אז לאחרונה דיברת על הבת מצווה, ושלחתי הזמנות, והיה לי נורא קשה לשלוח. זהו, אז אירית, את תחסרי לנו מאוד, את חסרה לנו מאוד. תודה על מה שהיית בשבילנו, תודה על החיוך, על השיחות, הטלפונים, שבאת להיות נוכחת בחיינו, ואנחנו מתגעגעים מאוד.